שלושה חברים בדרך, כתבה ריקי וקן. שלושה חברים בדרך, בונגלה, טונגלה, שונגלה. צועדים להם את הדרך, בונגלה, טונגלה, שונגלה. אחד דרך על אבן והתגלגל על הדשא. אמרו השניים, נשען בינתיים, אבל כששמעו אותו מתגלגל, הם רצו להתגלגל גם כן, כן. שלושה חברים בדשא, בונגלה, טונגלה, שונגלה. אחד התגלגל מהר מהר ו... נתקע על העץ. אמרו השניים זה לזה, תראה. תפוחים, לטעום גם אנו רוצים. שלושה חברים, בונגלה, טונגלה, שונגלה. אוכלים תפוחים מתוקים שכאלה, שלושה חברים בדרך.